טוב, הגענו למסעדת שף שקיימת הרבה שנים, מלגו ומלבר. לפי דעתי עוד לא עשיתי כאן ביקורת, אבל אכלתי כאן כמה פעמים, הגיע הזמן לבוא עם מצלמה. מה אתם אומרים, הם יאהבו את זה? לא בטוח. תודה רבה. כמה דפים, מה זה? לא, הוא לא אוכל כלום. לא, אנחנו השלמנו, אבל לא משנה, לא ניכנס לזה, נכון? מה שלומך, נעים להכיר. מה נשמע? ברוך הבא למלגו ומלבר. תגיד לי רגע. כן. אנשים אוכלים חזיר במדינת ישראל? אוכלים, יש. באמת? יש. האמת לא שיש לי בעיה עם זה, אני אוכל הכל, כן? כן. בגלל זה יש תפריט, וכל אחד יכול להזמין מה שמתאים לו. בוא נמליץ משהו בלי חזיר, אחרת אני מאבד את כל העוקבים שלי. קודם כל, כוס יין או קוקטייל אפשר להציע לך? נראה לי לבן ילך פה טוב. מדהים, אז בוא נבחר ביחד. מה תבחר לי? לאחרונה אנחנו הנגשנו את התפריט שלנו לכולם, פתחנו אותו לקהלים, וגם עשינו אפי אאואר חדש של 20% על כל התפריט. עכשיו יש לי אפי אאואר? עד 7 בערב. כאילו לצערי פספסת אותו לא בהרבה זמן לא, היום. זה החיים שלי, אני תמיד מפספס אפי אאואר. בתור התחלה אנחנו תמיד ממליצים לפתוח באחד הקרוקטים שלנו. בעיניי ניקח אחד מכל אחד כדי שתיתום אותם, שתיתם את כולם באמת. יש לנו את הלבן שהוא מגיע עם סשימי של אינטיאס, הפרושוטו מגיע עם ברזאולה שהשף שלנו מכין, שאנחנו מאוד מאוד גאים בה. לקחנו. יופי, אז אני יכול לעשות לך אחד מכל אחד? שני קרוקטים. אפשר 3? למה? שאיתם גם את ההוואנה? אתה רוצה הוואנה? תביא גם הוואנה. אני נחמד אליו היום. הוא כמעט התפטר. לא, חייב לפנק אותו עכשיו. לא, הוא נעלם, הוא כאילו טוען שאני לא נחמד. אנחנו טובים לעובדים שלנו, אנחנו טובים לעובדים. בדיוק. קיבלת. הסשימי הגואצ'לה, רק כדי שתיתם אותו, הגואצ'לה של מלון ומלפפון, כמו נוזל... מה זה הגואצ'לה בכלל? הגואצ'לה זה נוזל קר. בעצם אפשר להגיד מרק קר ממלון ומלפפון, מתקתק כזה. יאללה, תביא. ספגטי חמונים ובריה מעודד, זה הסיגנישר שלנו. ברוטב בר בלאן, של יין לבן, חמה, יוזו קושו שמוסיף הדריות, לימוניות לכל המנה. בריה מעודה מלמעלה. תגיד, הפקינג אוף זה כמו הפקינג אוף שאכלתי בסין? בסין. בצורת החצייה שלו, בטכניקה, זה אחת המאוד הכי מורכבות שלנו. זה בעצם שוק של עוף איטלקי, שעובר כבישה יבשה וייבוש. לאחר מכן אנחנו בונים גלייז על העוף עצמו, על הקרע. מטגנים בשמן עמוק, יוצאים סלט מלפפונים וייטנאמי, מנה מדהימה. וכן, בשיטת הכנה שלה זה כמו בסין. רגע, אז גם את זה וגם את זה, זה מוגזם. בסוף אתה באת לפה לטעום, אתה לא... כאילו, הוצאת ממני את כל המשכנתה. אני אחלוק איתך. כן? אנחנו נסתדר. שמעת? תרשום. יאללה, תביא את שניהם. זהו. ומים מינרלים מוגזים. בטח. תקשיב. יום כיפור היה, אתה יודע. ואני מרגיש צורך... בפניך. יש לנו כאן את הקרוקטים, זה הקרוקט הלבן, הוא מגיע על היולי של לימון קרבוש, קרם חלפיני או סשימי של אינטיאס מלמעלה. זה הקרוקט הוואנה, מגיע התערובת של הקרוקטים שלנו עם פרמיז'ן בפנים ומלמעלה וקרם הוואנרו חרפף בצד. ויש עוד אחד, נכון? ויש עוד אחד בדרך, ממליצים איתו כאן להמתין 10 שניות ואז להכניס לפה ביס אחד. 10 שניות ככה כשקצת הטעמים יתגבשו בפנים. סופר. חשוב. זה הקרוקט פרושוטו, בעיניי הבחירה הטובה. מגיע עם היולי פפריקה מעושנת בתחתית, חמוצים שאנחנו מכינים, ומלמעלה, שזה בעיניי כאילו הדבר, זה ברזאולה שאנחנו מכינים כאן, מאוד גאים בה, עוברת כבישה יבשה, ייבוש, ביין פורט, בתיאבון. כמו שהצלחתי להעמיס את הכל על כף אחת, כל הכבוד לי, ביס, תראו איזה יופי. אני חושב שאני אקבל נזיפה. לקחתי את זה באמצע. הרי מה זה קרוקט? גבינה מטוגנת בציפוי. מאכל נפלא. באיטליה אכלתי אותו ב1000 מקומות בארץ, בקושי אני מכיר את הקרוקטים. לא ראיתי בהרבה מסעדות קרוקטים. אתה רואה, שמרתי לך קצת. אני מבין את ההמלצה שלו. מנות פשוט מופלאות, מתפוצצות לך בפה. ביס ב30 שקלים, לא בשמיים דווקא. קל לקטר על כסף. כאילו אכלתי מנה ראשונה, 3,090 שקל. אין לי בעיה עם זה. כבר התחלנו להתקדם, וזה הסשימי הגואצ'לה. הוא בעצם מגיע על נוזל קר ממלון ומלפפון, סשימי של אינטיאס. מלמעלה יש סלסה של מלון ירוק עם צ'ילי פייסט, עלי ריג'לה, מנה מאוד קיצית, פרשית, בתיאבון. רואים פה הקפדה על כל עלה וכל ירק.
מושלם, טעם הדרי, מנות נהדרות, קטנות מאוד, אך מופלאות בטעמן. אני מרגיש במסעדת שף טובה, אני מחכה לשלבים הבאים, אנחנו מתקדמים למקום טוב. אתם יודעים שקרוקטים זה לא סתם. לואי ה-14, אומרים שהמטבח שלו המציאו את זה, וקרוקט זה, בצרפתית זה משהו שמתפצח לך בפה, בגלל מה שיש, המעטפת. ובפנים היו מכניסים הכל, מבשר ציד ועד טווסים וכל מיני חיות. והיום בעיקר מוצאים את זה בספרד ואיטליה, פחות בצרפת, אבל בספרד זה מנת הטאפס הכי ידועה זה קרוקט. כאן אכלנו קרוקטים לפנתיאון. אפשר להפריע? יש לנו כאן את המנה של הקרע פקין, שוק של עוף איטלקי שעובר כבישה יבשה וייבוש, לאחר מכן אנחנו בונים גלייז על האור שלו, מתגנים בשמן עמוק וסעד לעפרונים וייטנאמי. בוא נקרא לזה קרע רומא, למה פקין? סין. אבל איטלקי אמרת. השוק עצמו זה עוף איטלקי, וזה יוצא עם היולי שום קונפי, היולי מדהים, בתיאבון. תודה. פקינג דג זה מנה שאכלתי בבייג'ינג, כן? פקינג זה שיבוש של המילה בייג'ינג. יש את זה גם בתל אביב בכמה מסעדות. תשמעו, הגלייזינג פה נראה מדהים, אני חייב לטעום. תראו מה נסו. הם חתכו לי את זה, והכינו את זה שחס ושלום לא תהיה לי עצם. צודקים? זו המנה החמישית שאני אוכל, ואני מתמוגג. הוזהרתם. אפשר לשאול מה אתה אומר בינתיים? טעים לך? כל לטעמך, הכל בסדר? תראה בביקורת. אוהבים את הערוץ שלי? בואו תראו לי אהבה, תעשו סאב, מנוי, תלחצו על הפעמון לקבל עדכונים. יש גם דרך מתוחכמת להראות לי. תודה. זה הסיגניצ'ר של המילגו, ספגטי חלמונים ברוטב בר בלן, יין לבן, חמה, יוזו קושו, שמוסיף הדריות, לימוניות, בריאן מעודה מלמעלה ונגרת צלפים בתיאבון. תודה. תראו איזה צבע יש לפסטה הזו, ואתם מבינים שהמקור שלה זה הצהוב של החלמון. איננו מעוניינים בכף. איזה ריח, אתם לא מבינים איזה ריח. מנת פסטה באיטליה, אתם יודעים, זה מנת ביניים, וזה בדיוק הגודל שלה. היא לא הר של פסטה, בדיוק הגודל. וואו. מרגישים שזה עבודת יד. תקשיבו, אני חוזר לפה כל יום כנראה. אני לא אגיד שאני אוהב את המחיר, 125 שקלים לפסטה עם דג, הדג יקר. אבל 20% הנחה אם הייתי בא לפני שעה. וואי, איזה פסטה טעימה. נראה שאתה מוכן לקינוח כבר? אני אף פעם לא מוכן לקינוח, אבל אני אאלץ לקחת. זה החלק הכי חשוב של הארוחה בעיניי. זה קיבה אחרת, נו. הייתי ממליץ לך ללכת על הספיישל, שזה סטיקי דייט מדלן, זה עוגות בצורת מדלן, נימוכות, מאוד סטיקיות, רטובות, יוצא עם גליית מסקרפונה וקפה, רוטב טופי קפה, פקנים. תעיף אותי לירח? יעיף אותך לירח. לנוגה. עם נוגה אחרי לחלוטין. יאללה, תביא. מדהים. אתה לא תואם. סטיקי דייט מדלן. טוב, יש פה ספין-אוף על אחת העוגיות המפורסמות של הצרפתים. המדלן, זאת הצורה שלה, אבל אני אף פעם לא אכלתי אותה, עטופה בקרם שוקולד עם גלידה. אנחנו נמצאים בעקבות הזמן האבוד. קראתם את פרוסט, נכון? עוגיית המדלן זה הכוכבת של הספר שלו. אם עכשיו תגידו לי שקראתם את הספר, אני אצחק עליכם, כי אף אחד לא קרא את הספר. אבל כולם יודעים לצטט שטבילת עוגיית המדלן, מה זה היה? בכוס תה? זה היה המוטיב המרכזי בספר. מרגש, לא? במקום הזה נמצא שף אמיתי. שפו. חשבון, שפו אחר כך. תודה. בבקשה. טוב. תקשיבו, זה יצא זול יותר ממה שחשבתי. קיטרתי. 489 שקלים. מהמנות הראשונות, עד העיקריות, עד הקינוח, וזה עוד בלי לקבל את ה-20% הנחה. רבותיי, הוא אוהב שף, תראו מה זה שף, זה בוס, הוא אוהב צ'מפיון.
הרבה זמן לא התרגשתי כל כך במסעדה, אני חייב לומר. נכון, בהתחלה זה נראה דברים פשוטים, קרוקטים, עוד איזה חתיכת דג, אבל בעצם אולי גיליתי שוב, יש לומר, את השף המדהים של הבית. תקשיבו, גם המחיר היה שווה לכל נפש, ואם הייתי מקדים בשעה, אז בכלל הייתי יוצא ממש בזול. הרשו לי לתת את הציון הגבוה במיוחד למלגו ומלבר, או יותר נכון בארמית צריך להגיד מילבו ומילגר, 9 במדד שלנו.